אז אתגר 22 באופן כללי זה פרויקט שלם שנעשה רובו ככולו דרך הפייסבוק, יש לנו גם אלטרנטיבה דרך האימייל. אנחנו מרכזים בעצם קבוצות של אנשים שרוצים להתנסות בתזונה טבעונית למשך 22 יום ולקחת על עצמם את האתגר הזה מתוך התחייבות למעשה למשך כל תקופת האתגר. לא להיות ניזונים ממוצרים שהם מן החי. ובמהלך התקופה אנחנו חושפים את המשתתפים שלנו, חברים בקבוצה, גם למאכלים, למתכונים. מעבר לזה יש לנו גם ליווי של תזונאיות, שהוא ליווי יותר מקצועי ונוגע לחששות, תמיכה ונוגע לחששות בעיקר בנושאים של חוסרים תזונתיים, הדברים שחשוב לצרוך כדי להמשיך להיות בריאים ולא רק ניזונים מתזונה טבעונית. יש חשש מאוד מאוד גדול בימים הראשונים מהבחינה הבריאותית בעיקר, וזה בגלל שהתרגלנו והרגילו אותנו ומפורסמות כתבות חדשות לבקרים כל פעם, איזשהו מחקר ממומן כזה או אחר שמלמד אותנו שאנחנו חייבים לצרוך תזונה מן החי ואחרת אנחנו נסבול מחוסרים, כשלמעשה רוב המחלות אנחנו יודעים היום נובעות מעודפים שהמקור שלהם הוא בתזונה מן החי. אצל נוער, בגלל שהנערים עדיין חיים בבית ההורים, וההורים מאשרים את ההשתתפות, אבל לא תמיד יודעים מה זה יכלול ומה זה אומר בכלל להיות טבעוני. ההתמודדות היא גם בתוך המשפחה. הרבה מאוד פעמים יש לחצים מצד שאר בני המשפחה שלא להמשיך באתגר, שוב, מאותם חששות בריאותיים, אבל כשמדובר בהורים שאחראים על הילדים, אז ההתמודדות של הנערים היא הרבה יותר מורכבת, ולכן אנחנו גם מעודדים את הנערים שלנו לא להתאמך רק על ההורים ועל העובדה שההורים יתמכו בי בתזונה ולכן הם יכינו לי, ואנחנו מעודדים אותם דווקא להכין לעצמם את האוכל, יותר ויותר להיכנס למטבח ולהיות מעורים במה הם מכינים כדי לקחת אחריות באמת על התהליך בעצמם.